לא מחכה לאף אחד. ומחתיק. דודי. הופה. עבירה בלתי ספורטיבית. אנדואן. ואנדוויין? אנדואן, צריך להיות. לא חושב, כן? לדעתי כן. בוא נראה. שופטים מתייעצים. בבקשה. כן, יפה. סל. ועבירה בלתי ספורטיבית של ברנדוויין. כן, התחיל את המהלך, אקט אוף שוטינג לתוך הטבק. העירו את החבר'ה מהמזכירות. כן, עבירה בלתי ספורטיבית, גם זריקה מהקו לדודי. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין במשחק.